אל תדאג הבאס. המוכשר, חבר שלי, בנצי גפני! על קריאה הקשה, דוד דדמי! על התופים! על יפה והחתיכה שמנגנת יותר טוב מכל גבר בישראל! קרן דברבן! על כל כלי הנשיפה האלו, כולל ה... באש! רציתי להגיד הכבשה, אבל זה חמת חלילי. יוני דרור! מטר תשעים! אני לא צוחק, מטר תשעים. יפה, את הנרת מבריקה. ליה! רמבל! בוא נעשה איזה ג'יק אייריש ג'יק, איזה מין ריקוד אירי. שהיא תלמד אותנו. תלמד אותנו, אוקיי? אז אני רק אספור ובהצלחה. מוצאת אצלי על המדרכה.